יש דבר שציבור בישראל לא מבין אותו, זה איך חנין זועבי עדיין מסתובבת חופשי ועדיין נלחמת במדינת ישראל אחרי השותפות שלה במרמר. מדובר במשט של ארגון טרור, של IHH, לא צריך פה הרבה הוכחות, ובית המשפט לא יוכל להתחמק מלהעמיד אותה לדין. הם לא יוכלו לומר ולהסתתר מאחרי הטענות של הפרקליטות שמנסה לעשות כאן איפה ואיפה. צריך לעשות כאן את הדין. יש דברים שאין עניין לציבור, וזה הדבר שיש פה עניין לציבור. להעמיד אותה לדין, להעמיד את כל האנשים שהיו שם לדין. הם טענו שיש פה עוד 3 אזרחים, תביאו גם אותם, תביאו אותם לדין. ומישהו צריך לעמוד לדין על כך שאת כל המחבלים האלה שתקפו חיילים, שחררו אותם ונתנו להם לחזור לטורקיה ונתנו להם רוח גבית. אבל אנחנו לא נוותר, אני מודה מאוד לעורך דין בן גביר שטען פה כמו גדול העותרים בבית המשפט פה, ואני מקווה מאוד שבית המשפט לא יוכיח, כמו שאמרו לי הרבה אנשים, אל תצפה מהם לשום דבר, הם רק נגד יהודים, הם רק נגד מגרון. אמרתי, אנחנו מנסים, בוא נראה את פרצופם של בית המשפט העליון, האם שוב פעם שמדובר בערבים ומדובר באויבים ומדובר במחבלים, הם הולכים לישון, ורק כשמדובר ביהודים שנלחמים על ביתם הם מתעוררים וקמים באמצע הלילה, או שגם הפעם הם יאמרו את דברם.